אוקיי, אז אנחנו מתחילים. שוב בוקר טוב לכולם, מי שהצטרף קודם, מי שהצטרף עכשיו. מזכירה למי שמעוניין להצטרף לסקר שלנו בזמן אמת, דרך ה-QR code שמופיע כאן מולכם, או דרך האתר של menti.com עם הקוד שמופיע כאן למטה, 443037. ואנחנו בעצם רוצים להתחיל. הצטרפתם אלינו לוובינר שמדבר על עבודה מרחוק וכלים ומתודולוגיות למדידה בעצם של תפוקה לעבודה מרחוק. שתי המרצות שלנו היום, אפשר לעבור שקף, הן אילה ושרית, אילה טל שהיא ה-VPHR במטריקס גלובל במזרח אירופה, ושרית כהן שהיא Head of Agile במטריקס דב-אופס. וממש דקה לפני שאנחנו ככה נכנסות לרצף של ההרצאה, אני רוצה לספר לכם לאן הגעתם, אז ומי אנחנו מטריקס גלובל מזרח אירופה. אז בעצם אנחנו קיימים במזרח אירופה משהו כמו 15 שנה, עם למעלה מ-300 עובדים במרכזים בבולגריה, מקדוניה ואוקראינה. אנחנו עובדים בשיתוף פעולה מאוד הדוק עם הלקוחות שלנו, וכמובן עם מרכזי ההתמחות וההדרכה של מטריקס. הייחודיות שלנו היא בעצם לספק שירותים למגוון רחב של תפקידים, אם זה בפיתוח או בדב-אופס, שירותים של גיוס בעצם של עובדים, QA ידני או אוטומציה, אנשי ספורט ותמיכה 24/7, פרופשנל סרוויסס, וגם תחום של תחומים אחרים של גיימינג לצורך העניין, בארט ובגרפי. אפשר לעבור. הערך המוסף שלנו, של מטריקס גלובל, הוא בעצם מגוון רחב של נושאים. אני אתחיל במקצועיות שלנו במוניטין של המון המון שנים בשוק במזרח אירופה, בשילוב בעצם של צוות גיוס מאוד מקצועי וגדול שיודע לתת מענה לצרכים של הלקוחות שלנו, ובליווי של CTO'ים מקומיים כאן בישראל, שבעצם מאפשרים לצוות הגיוס שלנו את המקצועיות הזאת ואת האיכות ממש טיילור מייד לפי דרישת הלקוח. אנחנו מדברים על יציבות של אחוזי נטישה מאוד מאוד נמוכים במזרח אירופה, שזה בא בעצם כתוצאה מהשימור עובדים המאוד מאוד גדול שאנחנו עושים ומשקיעים בתחום של משאבי אנוש והדרכה. אנחנו כל הזמן עוסקים בפעילויות כאלה ואחרות כדי לשמר בעצם את העובדים לאורך זמן. יש לנו עובדים שקיימים, שנמצאים איתנו אפילו 12 או 14 שנה במתחמים שלנו במזרח אירופה. אי אפשר לוותר כמובן על צוות ישראלי שיושב כאן בישראל, המטה הוא בעצם מטה ישראלי, ומצד שני יש לנו מנהלת HR גלובל שיושבת בעצם בבולגריה והיא גם ישראלית, אז הדיבור הוא דיבור בעברית, אבל כמובן שאר העובדים ושאר הצוות מדבר באנגלית, שזה אחד הדבר הבסיסי שלנו לצורך סינון של העובדים, והשילוב הזה יחד בעצם יודע לגשר בפערי התרבות שיש בין ישראל לבין מזרח אירופה, וזה בעצם ה-added value שלנו. אנחנו כמובן יחד עם הלקוחות עוסקים שוב ושוב בפגישות וועדות היגוי כדי כל הזמן להיות בקשר עם הלקוח לצרכים שלו ולצרכים של העובדים שנמצאים בעצם בשטח באתרים שלנו. גמישות, אנחנו מאוד גמישים את הלכי הגיוס שלנו. אנחנו, כמו שציינתי קודם, אנחנו די יושבים בפימפוג נקרא לזה יחד עם הלקוח ובונים לו את החליפה הרצויה כל אחד ואחד, והדגשים והתרבות שיש לכל לקוח, ולהביא אותה פיזית בעצם בגיוס שאנחנו עושים בשטח.
כפי שציינתי, מטריקס גלובל היא חברה בעצם בבעלות מלאה של מטריקס, וזה המעטפת הגדולה שיש כאן, והעוגן אני קוראת לזה, בטח בימים כאלו, שחשוב מאוד החוסן של החברה שאנחנו עובדים בה, ואנחנו יכולים לשלב ולתת מענה ללקוחות בכל דבר שהלקוח צריך, אם זה לא יודעת, בגיוס, באוטומיישן, או בדאב-אופס, אנחנו כאן כדי לתת מענה על המעטפת הכללית שנקראת מטריקס, שהיא ענקית, כפי שאתם יודעים. העבודה שלנו היא בעצם, אני קוראת לזה היום, בעידן של היום, היא פיזית ומרחוק, אנחנו רגילים לעבוד מרחוק כבר למעלה מ-15 שנה, וזה משהו שאנחנו שמחים לבוא ועכשיו בעצם להציג כאן לפניכם, וכמובן אי אפשר שלא לדבר על מחירים, שזה שורה תחתונה שכל אחד בסוף רוצה לדעת, אז התעריפים שלנו הם מאוד אטרקטיביים, יש חיסכון של בין 30-50% בעצם מגיוס כאן בישראל. אז זה ככה בכמה מילים קצרות על מי אנחנו, ואני שוב מזכירה להתחבר לסקר אם אתם מעוניינים, כמובן שבהמשך אנחנו נשלח לכם מייל עם כל הפרטים והמצגות, ואם יש לכם שאלות אתם מוזמנים להיכנס בצ'אט ואנחנו נענה, ואני רוצה להעביר את הבמה כאן לידי להילה טל, תהנו ובהצלחה לכולנו. אז בוקר טוב לכולם, ותודה שהצטרפתם אלינו ביום שני ב-10 בבוקר, שלרוב לא היה פקקים ונמצאים מהבית, אז יש גם יתרונות. המטרה שלי ב-20 דקות הבאות זה ככה קצת לספר ולשתף מתובנות שאנחנו מכירים בשמונה חודשים האחרונים. מן הסתם, מודל העבודה מהבית ומהרחוק הוא לא נולד לפני 8 חודשים, הוא נולד עוד הרבה לפני. לא בטוח שחשבנו לפני כן שאפשר לעבוד מרחוק טוב ואפשר ללמוד מרחוק טוב, גם לא בטוח שעכשיו אנחנו חושבים שאפשר ללמוד מרחוק טוב שאנחנו רואים את הילדים שלנו, אבל לפני 8 חודשים קרה דבר, והתחלנו לעשות את הדברים בצורה הרבה יותר טובה. אני רוצה כן להדגיש את ה-20 דקות שלי, לדבר עלינו, על התפקיד שלנו בתור מנהלים, על התפקיד שאנחנו חווים, על התפקיד שאנחנו עוברים, ואיך אנחנו יכולים באמת להשפיע על העובדים שלנו שהתנהלו בצורה יותר טובה. אז מי שמילא את הסקר מצוין, אני רוצה שתיקחו 25 שניות עוד, ותכתבו את האתגר המרכזי שאתם כמנהלים חווים במודל העבודה מרחוק. אוקיי, אני מקווה שבמהלך הזמן שיש לנו אנחנו נוכל, יופי, תודה. אז הדבר הראשון והגדול שמופיע זה ילדים בבית. אוקיי, ילדים באופן כללי זה מורכבות. ילדים בבית, יפה. אני רואה שיש מיעוט הפסקות. ניתוק מהחברה, עייפות ממסכים, יום עבודה גמיש, מוטיבציה ירודה, הנעת עובדים, ובעיות באינטרנט, טשטוש גבולות, והקשר בין אישית וישיבה ממושכת מול המסך, געגועים, שעות ארוכות, עזרה בבית. אוקיי, אבל אתם שמים לב שבאמצע מופיע ילדים בבית, שבאופן כללי ילדים זה אחת המורכבויות שלנו. אז בואו נראה איך אנחנו מצליחים לענות על רוב הדברים, באיך לעשות את זה בצורה יותר נכונה. אפשר לעבור שקף. אוקיי, אז בואו נלך אחורה, 8 חודשים אחורה, ונבין שמה שחווינו פה זה שינוי מאוד מאוד גדול. אני רוצה שכל אחד יחשוב על עצמו במובן של המנהל, איזה מנהל אני, איזה מנהל אני רוצה להיות בתקופה הזו, ואיזה מנהל אני רוצה להיות בשגרת הקורונה. אוקיי? אתם יודעים, לפני, באיזשהו שלב, במשבר, כל הזמן היה כתוב בערוץ 2, משבר הקורונה, משבר הקורונה, משבר הקורונה, באיזשהו שלב, ערוץ 2 שינה את השקופית למעלה בצד ימין, מי שזכר, אני זוכרת שאמרתי לצוות שלי, תראו, זה כבר לא משבר, אלא זה שגרה.
אנחנו מבינים היום שהקורונה היא פה בשביל להישאר, ואנחנו צריכים לראות איך אנחנו מתרגלים לשינוי הזה ולעבודה שהיא יותר מורכבת ויותר קשה ממה שהיה לנו קודם. אז מה זה שינוי? אנחנו על פניו כל החיים משתנים, למרות שלא נראה לנו ולמרות שאנחנו לא חושבים, רק שאנחנו מסתכלים במראה, אנחנו מגלים שאנחנו כבר לא נראים כמו שהשתחררנו מהצבא, אבל אנחנו כל הזמן משתנים. בגדול, נהוג להגיד שיש שני סוגים של שינויים. יש שינוי שאנחנו מתכננים, וזה שינוי הזום, אנחנו רוצים ללמוד, אנחנו רוצים לשנות עבודה, אנחנו רוצים להתחתן, אנחנו מתכוננים לילדים שמגיעים אלינו, מעבר תפקיד, כל השינויים האלה מוגדרים שינויים יזומים, וזה שינויים על פניו שאנחנו בדרך כלל חיים איתם בשלום, לפעמים גם שינויים כאלה עושים לנו ככה בעיות בראש, אבל זה בסדר. הסוג השני של השינוי, וזה השינויים שיותר מסובך לנו ויותר קשה לנו להקל ולהתרגל, זה שינוי כפוי, זה שינוי שאנחנו לא מתכננים אותו, זה שינוי של מנהל חדש, עיכוב בטיסה, פנצ'ר אפילו בדרך לפגישה חשובה, תאונה, מחלה וכל הדברים האלה. כל השינויים הקפואים נותנים לנו תחושה של אובדן שליטה, ושוב, שכל אחד יחשוב שנייה על עצמו, איך הוא מתנהג במצב של אובדן שליטה, אוקיי? ואנחנו יודעים שרובנו לא מתנהגים בצורה הכי טובה. יש פלייט, יש פייט, יש כל מיני התנהגויות, אנחנו מדברים פחות טוב. לכן אנחנו רוצים לשלוט על זה. ומה שקרה לנו לפני 3 חודשים, קרה, הגיע הקורונה לחיינו, ויצרה תחושה מאוד גדולה של אובדן שליטה. אוקיי? אז איך אנחנו עושים את זה ואיך אנחנו מנהלים את זה? אפשר לעבור שקף. עקומת השינוי של פישר מדברת על שלבים של תהליכי שינוי ורגשות שאנחנו מפעילים בכל השלבים האלה. אנחנו לא נדבר על כל העקומה, יש 9 שלבים, יש 4 שלבים ויש 9 סוגי רגשות שכל הזמן מגיעים אלינו. מה שאני כן רוצה ומה שאני רוצה שתצאו מהזמן הזה, זה על התפקיד שלנו בתור מנהלים. אנחנו כמנהלים ואנחנו כסוכני שינוי יכולים לקצר בין השלבים ויכולים להשפיע על החיים של העובדים שלנו ועל הפרודוקטיביות של העובדים שלנו. אז בואו נראה מה התפקיד שלנו. המנהיגות בעיתות שינוי, אוקיי? אתם זוכרים שלפני 8 חודשים, שהיו מטוסים לצורך העניין, היו אומרים לנו בתחילת הטיסה, אם משהו קורה בטיסה, צריך לשים דבר ראשון את מסכות החמצן, ולשים את זה עלינו. למרות שלפעמים נטיית הלב שלנו היא לשים על הילדים שלנו, או מי שצריך עזרה, אמורים לנו קודם תשימו עלינו. וזה בעצם מה שאנחנו באים להגיד בסיפור הזה, קודם תבינו מה עובד עליכם. קודם תבינו מה משפיע עליכם, וברגע שאתם תהיו יותר מחוברים למה עובד עליכם, תוכלו לראות את השוני אצל העובדים שלכם. עכשיו, לא כולנו אותו דבר. על כל אחד מאיתנו משפיע משהו אחר, אבל קודם תעשו את העבודה הזו על עצמכם. אפשר לעבור שקף? בשקף הבא, אנחנו מדברים בעצם על חוסן נפשי. מה זה חוסן נפשי? מדברים הרבה מאוד על חוסן היום, ומדברים הרבה מאוד על אינטליגנציה הרגשית שלנו כמנהלים. החוסן הנפשי מדבר על היכולת שלנו להתמודד עם משבר, אוקיי? החוסן הנפשי, אנחנו נוטים להגיד שזה משהו שאנחנו נולדים איתו, וזה מה שיש, אני יודע להתמודד, אני לא יודע להתמודד. מה שאנחנו אומרים, בטח לאור התקופה האחרונה, שאפשר להתמודד עם משברים ואפשר לפתח את החוסן הנפשי. החוסן הנפשי מורכב דבר ראשון מהסיפור, אתם יודעים, כמו שלמדנו פעם שהיינו צעירים מסלו, על הסיפור של רווחה אישית פיזית. הרווחה הפיזית מורכבת משלושה דברים, השילוש הקדוש שאני קוראת לזה, תנועה, מנוחה ותזונה. אנחנו צריכים קודם לדאוג שאנחנו משנים טוב, שאנחנו אוכלים טוב ושאנחנו זזים. זה אחד הדברים, אתם העליתם את זה גם קודם, אנחנו יושבים כל היום מול המסכים. וכל היום מול המסכים, בלי הפסקות, זה לא דבר טוב, אוקיי? אנחנו חייבים ללמוד לעשות הפסקות לעצמנו ולצוותים שלנו. שאר 5 הנקודות שמופיעות פה, מופיעות נקודות שאם אנחנו נתמקד בהן, אנחנו נדע לחזק את היכולת שלנו להתמודד עם משבר,
והיכולת של להתמודד עם הצוותים שלנו עם המשבר שקורה. הסיפור של קשרים חברתיים, אנחנו חלק מקבוצה, אנחנו לא לבד בסיפור הזה. כל אחד צריך להבין, כל אחד חושב הרבה פעמים שהוא לבד בסיפור הזה, אנחנו צריכים להרחיב את המעגלים. הסיפור של רווחה אישית, אוקיי, אכלנו, ישנו ועשינו ספורט, עכשיו בואו נראה מה עושה לנו טוב. כל אחד, משהו שהוא עושה טוב, זה משהו אחר, אבל גם תדעו מה עושה לכם טוב ותעשו אותו, גם תשתפו את זה לצוות שלכם, וגם תנסו לשתף בין הצוותים שלכם, ותדאגו שזה יהיה לו, שזה יהיה לאנשים שלכם, הסיפור הזה של הרווחה האישית. הסיפור של האיזון הוא סיפור מאוד מרכזי פה. התפקיד שלכם הוא לאזן את העבודה של האנשים שלכם. מרחב הזמן והמקום מאוד השתנה בתקופה הזו. הכל נהפך אותו דבר, אנחנו עובדים מהבית, אנחנו חיים מהבית, אנחנו לא רגילים לשגרה שאנחנו יוצאים מהעבודה ואנחנו חוזרים וזה נגמר, הוואטסאפ השתלט על חיינו, אנחנו צריכים לראות באיזה אלמנטים אנחנו מפסיקים את העבודה ועושים דברים שמצליחים לעורר בנו אנרגיה. כמובן הסיפור של חשיבה חיובית, הקניית משמעות, זה, אנחנו תכף נדבר על זה בטיפ הבא, ופרואקטיביות, כל הזמן להיות מנהלים שיוזמים ושואלים מי אנחנו. בוא נמשיך. שרית. אוקיי, אז למה כדאי? אני חושבת שלכולנו היום ברור, אנחנו יכולים לחסוך בתור מנהלים ובתור ארגונים הרבה מאוד כסף. אנחנו מדברים על ירידה בצמצום ההיעדרויות, אנחנו מדברים על צמצום בתחלופת העובדים, ובסך הכל יש עלייה בפרודוקטיביות, ואנחנו כמו מנהלים רוצים שהעובדים שלנו יהיו פרודוקטיביים. בוא נמשיך, שרית. אוקיי. היתרונות מדברים על תפוקה יותר טובה, על יותר שעות עבודה, על אין פיתויים, אנחנו לא מגיעים לעבודה והם מבזבזים את הזמן בהפסקות סיגריה, אוכל וכולי, הרבה פחות שטחי נדלן, פחות פגישות מיותרות, ומי שבכל זאת נוסע רואה שתמיד דיברו על איך לתקוף את בעיית הפקקים, ופתאום גילינו שיש הרבה פחות פקקים גם בגוש דן. החסרונות, מדברים על הסיפור של החוסר שליטה, ואנחנו כמנהלים, שמדברים על עבודה מהבית, הסיפור זה שליטה מול אמון, אוקיי? אנחנו כולנו רוצים לדעת מה האנשים שלנו עושים, וזה מתחלק. חלקנו סומכים יותר, חלקנו סומכים פחות. הניהול מהבית מצריך ניהול של אמון. אנחנו צריכים לסמוך על האנשים שעובדים מרחוק. ושוב, כל אחד שיתחבר לעצמו ויבין עד כמה שהוא סומך על עצמו בעבודה מהבית, ועד כמה הוא יכול לסמוך על האנשים שלו. כמובן בנושא של החסרונות יש את העלויות של התשתיות בבית, והעלויות של הנושא של הבטחת מידע, אבל אני רוצה בעיקר לדבר על הסיפור של התרבות הארגונית והמרקם החברתי. אין את מפגשי המסדרון, אין את הקשר, אין את הביחדנס, אוקיי? אין את כל הדברים שגורמים לנו לארגונים שלנו, להפוך משהו מעבר לעבודה. הסיפור הוא לא אפקטיביות, הסיפור הוא סיפור של יחסים, ובשביל לטפל ביחסים, אני בתור מנהל צריך לעשות דברים הרבה יותר מלאכותיים, אני בתור מנהל צריך להשקיע בזה הרבה יותר, אין את הארבע עיניים, אוקיי? אין את הסמול טוק מרחוק, וצריך לראות איך אנחנו עושים את זה, או במרחב הווירטואלי, או במרחבים אחרים שכמובן אפשר. בוא נמשיך שרית. אוקיי. שאלנו הרבה מנהלים ועובדים בהתחלה, עשינו הרבה מאוד סקרים, ראינו שבסך הכל אפקטיביות של הצוות מהמשרד לעומת האפקטיביות בבית, ובשקף הבא אנחנו רואים מה האנשים היו רוצים, אז רוב רובם של האנשים היו רוצים לעבוד גם וגם. אני חייבת להגיד שאם בהתחלה, בהסקרים של תחילת המשבר ותחילת הקורונה, דיברו על זה שזה מצוין מהבית והכל מאוד מאוד טוב וכו', היום, שאנחנו כמה חודשים אחרי, אנשים מדווחים על הרבה מאוד בדידות, על הרבה מאוד עצב, על הרבה מאוד חוסר איזון, אנשים ממש מתגעגעים ביחד, בטח בתרבות הישראלית, אנחנו רואים את זה גם יחסית למקומות אחרים שאנחנו מנהלים, שבארץ יותר מתגעגעים ביחד ורוצים לחזור. ולכן, לצורך העניין, אנחנו מאמינים שבשלב הבא, באמת הדבר הנכון יהיה שילוב, לראות כמה עושים בבית וכמה עושים במשרד, ואיך אפשר לשלב את זה. בואו נעבור לשקף הבא. אז בואו ניקח את הארבעה טיפים שאני רוצה לדבר עליהם.
בואו נמשיך, זה תובנות מחצי. דבר ראשון, אני באמת מאמינה, אני לא יכולה להסתכל לכם בעיניים כי אני לא רואה אתכם, אבל אני באמת מאמינה שהמנהלים הם גיבורי על, אוקיי? והאחריות והתפקיד של המנהל והמנהלים יכולים להשפיע על היכולת של העובדים להיות טובים. יש את מה שאנחנו קוראים לו מעגל הדאגה וההשפעה, לא יודעת מי מכיר, מי מכם יודע ומי לא. מעגל הדאגה וההשפעה מדבר על זה שיש המון המון צרות בעולם, והמון המון צרות בקורונה, אבל אני בתור בן אדם או בתור מנהל לא יכול להשפיע על הרבה מאוד דברים. מה שאני יכול להשפיע אמור להיכנס למעגל ההשפעה, ואני והקשר שלי עם העובדים שלי יכול מאוד להשפיע, והמטרה שלנו להגדיל את מעגל ההשפעה שלנו. התפקיד, תמיד התפקיד של בשנים האחרונות, התפקיד של המנהלים, בטח מנהלים טכנולוגיים ומנהלים אחרים, הוא תפקיד מסובך. אנחנו לא מדברים רק אפקטיביות ותפוקה, אנחנו מדברים על כל הסיפור הרך והצד הרך. עכשיו, אני יודעת שהרבה פעמים מנהלים לא אוהבים לחשוב על עצמם בצד של התמיכה ובצד של העזרה, אבל שאנחנו מנהלים את זה מרחוק, אנחנו חייבים, חייבים להשקיע וכמה אנחנו אמפתיים, וכמה אנחנו תומכים, וכמה אנחנו נוגעים באזורים שהם יותר רכים של העובדים. ככל שאתם תעשו את זה בצורה יותר נכונה, ככה המדידות שלכם וככה האפקטיביות שלכם תהיה יותר טובה. לא צריך הכל להיות בוואטסאפ, לא צריך להיות הכל בזום, לא צריך להיות חייבים להכניס אלמנטים שהם אלמנטים אישיים. והתפקיד שלכם שוב גם כגיבורי על זה להשקיע, ואחריות על האיזון שהעובדים שלכם עד כמה עובדים ואיך הם עובדים. הדבר השני, הטיפ השני, זה אולי אני אגיד משהו לא פופולרי, אבל בסוף הכל אישי. אנחנו תמיד נוטים להגיד, זה במקצועי, זה לא באישי, זה עבודה, אל תקחי את זה אישי, כן תיקח את זה אישי. בסופו של יום, הרבה מאוד גם בעבודה שלנו אישית. וככל שאתם תבינו, מי העובדים שלכם ומה עובד עליהם ומה משפיע עליהם. ככל שאתם תדעו להתאים את השיח שלכם ואת המשימות שלכם וגם את הסיפור של הפרגון, ככה אתם תקבלו עובדים שהם יותר אפקטיביים. אתם חייבים להתייחס למרחב האישי של האנשים מהבית. יש אנשים עם ילדים קטנים וההתנהגות אליהם והעבודה איתם היא אחרת מאנשים עם ילדים גדולים. יש אנשים עם ילדים גדולים והבעיות שלהם הן בעיות אחרות. יש אנשים שההורים שלהם בקבוצות סיכון, יש אנשים שהם נמצאים בקבוצות סיכון. בסוף, הכל אישי, אתם חייבים להתייחס לזה. לא לבוא ולהגיד, וזה אני גם מכירה הרבה מנהלים שאומרים, אני לא מבין, אני טוב לי לעבוד מהבית והכל בסדר. יש אנשים שמאוד לא טוב להם לעבוד מהבית, ויש אנשים שטוב להם לעבוד בשעות הבוקר, ויש אנשים שטוב להם לעבוד בשעות הלילה, ואתם צריכים להתייחס לזה. זה מאוד מאוד חשוב. אני כן אגע בנושא של הפרגון והפידבקים. אנחנו יודעים היום להגיד שככל שיש פידבק שהוא פידבק אישי, או ככל שיש אפילו פרגון שהוא פרגון אישי, ככה אנשים לוקחים את זה בצורה שהיא יותר נכונה וטובה. אני יכולה לספר על מנהל שלנו באחת, עכשיו מאחת היחידות, שעכשיו הוא בתהליך של ביקור של כל העובדים בבית. אז הוא לא עולה הביתה, אבל הוא עשה חולצה מגניבה של הפעילות שלנו, והוא מביא את זה באופן אישי הביתה. הסיפור והעובדים שמקבלים את המשהו האישי, שבאו להגיד להם תודה באופן אישי, מייצר סחרחורת של אנרגיה, מייצר אפקטיביות מאוד מאוד גדולה. אני חושבת שהייתה פה שאלה לא ראיתי, אז אנחנו נחזור עליה אחר כך. בגורמים של מוטיבציה מדברים על שלושה דברים עיקריים. אוטונומיה, מומחיות ומשמעות, אוקיי? באוטונומיה אני מחזירה אתכם לסיפור של חוסר שליטה ומשבר. אנחנו רוצים עד כמה שיותר רובנו לשלוט על מה שקורה לנו. תנסו לחשוב במשימות שאתם נותנים לעובדים שלכם, במה אתם יכולים לתת להם את האוטונומיה ואת החופש, ובמה לא. אוקיי? תנסו גם להבין מי מהעובדים שלכם צריך יותר אוטונומיה וצריך פחות אוטונומיה. אוקיי? הסיפור השני זה המומחיות, שכולנו בעצם רוצים להיות מומחים בתחומנו, וצריך לראות בצוותים שלכם מי יכול להיות אחראי על מה, מי יכול להיות מומחה במה, ולתת לו את המקום הזה, והסיפור של המשמעות, תכף נדבר עליו. השקף הבא, אוקיי. צריך להבין
שעולם העבודה השתנה ומשתנה. אני באופן אישי גם חושבת שעולם העבודה לא יחזור למה שהיה קודם, וגם עולם הלמידה לא יחזור למה שהיה קודם. ואנחנו, החוזה הפסיכולוגי בעצם עם העובד שלנו משתנה, והחוזה של העובדים עם הארגון, מה זה הארגון, עכשיו משתנה. אחד מהדברים להקל על הסיפור הזה זה באמת כל הזמן לדבר וכל הזמן לשקף באינפורמציה, לשקף על מה שקורה וגם לשתף על מצב החברה, על מצב הפרויקט, על מצב ההתקדמות ועל מצב הביזנס. וכל אחד צריך לראות איך הוא עושה את זה. אפשר לעשות פגישות שמתחילות כל שבוע ביום ראשון בבוקר ומספרים קצת על מה שקורה. אפשר לעשות פגישות ביום חמישי ומספרים על מה שהיה השבוע. אפשר לעשות פעילויות של סוגרים את החודש. אפשר לעשות פעילויות של קבלת שבת. אפשר לעשות שיחות שהן שיחות שמספרות את מה שקורה מעבר למה אף אחד לא רוצה להיות בורג קטן במערכת. כולם רוצים לראות את התמונה היותר גדולה, גם אם זה לא נראה לכם. אתם חייבים, וזה חלק מהעניין פה היום, לתת לעובדים להרגיש חלק ממשהו יותר גדול, ולספר את הסיפור הארגוני החדש. אם עד עכשיו לא חשבתם מה הסיפור הארגוני היום שלכם, צריך להמציא אותו, כי מרחוק הדברים הם הרבה יותר מסובכים. אין את התמונות, אין את המכונת קפה של המשרד, אין את הגג במשרד, צריך לראות איך ממציאים את זה מרחוק. עכשיו, יש לנו את האמצעים הווירטואליים, הנה אנחנו עושים בו, זה לא פשוט. אני אומרת לכם באופן אישי, שהוא מסתכלת בלבן של העיניים, זה הרבה יותר מסובך לעשות את זה מרחוק. אבל דבר ראשון צריך לחשוב על זה, ולראות איך מכניסים את הסיפור הזה, שאנחנו חלק ממשהו גדול, תוך כדי, לחגוג הצלחות, עשיתם איזשהו כנס גדול שהוא וירטואלי, תעשו הצלחות, הצלחתם להעביר את האנשים לעבודה מהבית תוך כמה ימים, תספרו את זה. אני יכולה לספר לכם שיש לנו ארגון של נשים חרדיות, שמעולם לא חשבו שנוכל להכניס מחשבים הביתה, וזה קורה. תוך שבועיים 800 עובדות מרחוק מהבית, זה משהו שגם לפני שנה אם מישהו היה מספר, אף אחד לא היה מאמין. צריך לחגוג ולספר את הסיפורים הארגוניים החדשים. שקף הבא. הטיפ האחרון שאני רוצה לדבר עליו, ויכול להיות שאני אענה על השאלות, זה הסיפור של מחוללי האנרגיה, אוקיי? מה ממלא אותי ומה ממלא את האנשים בצוות שלי, בסדר? חייבים לחשוב על מה יכול למלא אותי ולשלב את זה, ומה יכול למלא את הצוות. זה יכול להיות הסיפור של החוזקות, זה יכול להיות הסיפור של התפקידים, זה יכול להיות הסיפור של הפן, זה יכול להיות דברים שאנשים מספרים אחד על השני, אבל אנחנו כל הזמן, מכיוון שהעבודה והישיבה סביב המסך היא מרוקנת אנרגיה הרבה פעמים, אנחנו צריכים לראות איך אנחנו מכניסים את האנרגיה, ואיך אנחנו נותנים לאנשים לחוות דברים אחרים, ואז שוב הם יהפכו להיות יותר פרודוקטיביים. בשקף הבא, בואו נראה כמה זמן יש לנו. בסופו של יום דיברנו על מצד אחד אני צריך למדוד, ומצד שני אני צריך לתמוך, וכל אחד צריך להבין עם איזה חלק יותר קשה לו. ועם החלק שיותר קשה לו, לחשוב, לשבת ולחשוב איך אני עושה את זה, איך אני מדגיש את זה, כי אנשים סביבי צריכים גם וגם. אנחנו בתור מנהלים צריכים לקבל החלטות וצריכים להיות אמיצים, אבל אנחנו צריכים גם לשתף ברגשות וגם להודות בטעויות, בסדר? אנחנו צריכים לגדר את המשבר, את התקופה שהיא זמני, וכל הזמן, למרות שזה מאוד מאוד קשה, לתת, לנסות לייצר מצב רוח של אנרגיה ושליטה ורוגע. בואו נעבור לשקף הבא. דיברנו טיפה על אמון, בסיפור של האמון יש סיפור של דוגמה אישית, והסיפור של השליטה והאמון זה שני דברים שאנחנו כל הזמן משחקים אותו, אנחנו צריכים בתור מנהלים להיות אמפתיים, ואנחנו צריכים כל הזמן להבין שזה שממולנו, לא בכך הוא חושב בדיוק אותו דבר כמונו. אוקיי? אז אנחנו צריכים לתת לו מקום. בואו נמשיך לשקף הבא. אז למדנו ככה, שאין תחליף להסתכל בלבן של העיניים, אוקיי? למרות שאנחנו חושבים שכן, אין תחליף היום בשמונה חודשים, שאנחנו צריכים לעבוד כולנו כמנהלים
לעבוד יותר קשה בשביל לגשר על הקטע הבין אישי שחסר, שכולנו כנראה בעבר רצינו לעבוד מהבית, אבל כולנו מתגעגעים לה ביחדנס, שלא כל מה שמתאים מהמשרד צריך לעבור לבית. צריך, עוד פעם, אנחנו כולנו הפכנו בצורה נורא נורא מהירה, לעבור לעבוד עם השיחות זום הבלתי-סופיות האלה, ועם השיחות וואטסאפ, לא כל דבר. יש דברים שאפשר להתקשר, ויש דברים שאפשר לעשות שיחת טלפון פשוטה. לא הכל צריך להיות אותו דבר, ושבסוף אנחנו מסתגלים להכל, אבל יש לזה השלכות וצריך לדייק אותם. שאלות? נספיק לשאלות? זה השאלות? אוקיי. איך מייצרים ביחד וקשר אישי שאין היכרות קודמת במקום חדש? אוקיי. אוקיי, אז אני מניחה שמבינים על מקום עבודה חדש, שמישהו מתחיל. הסיפור של קליטה ואונבורדינג הוא סיפור שצריך לנהל אותו עוד יותר. אחד הדברים הכי חשובים זה להחליט מי המנטור, אוקיי? אם עובד חדש נכנס לצוות, צריך לבחור לו מנטור, מנטור שמלווה אותו ועושה לו תוכנית של לנסות להבין ולהכיר גם את האנשים, גם את העבודה וגם את התרבות. זה דבר אחד, הסיפור של המנטור. הדבר השני זה לעשות תוכנית קליטה שמורכבת משבוע, שבועיים, שלושה, ולחלק בתוכנית קליטה עם מי הוא נפגש, עם מי הוא אוכל צהריים. גם צהריים אפשר לעשות צהריים מרחוק, בסדר? זה משהו שאופשרי, וזה משהו שהוא מאפשר בזמן של הצהריים קצת לגעת במקומות שהוא יותר אישיים ויותר רגשיים. אוקיי? הסיפור של התקשורת צריך לזכור אותו, יש לנו תקשורת שהיא פורמלית, ויש לנו תקשורת שהיא בלתי פורמלית, וכל הזמן צריך לראות. מה שקורה, שבמסדרון שאנחנו בחברות שלנו, הסיפור הבלתי רשמי קורה בפינת הקפה, וקורה במסדרון, וקורה בפינת הסיגריה. ואנחנו צריכים, בפגישות שיש לנו הווירטואליות, לראות איך אנחנו מעבירים את השיחות מסדרון, איך אנחנו מעבירים את השיחות מה נשמע ושיחות סבלנות, ובאמת לפנות לזה זמן ולתת לזה. אז יש מיליוני הצעות של מספרים על תחביבים, שמראים את המקום הכי נחמד בבית, שמראים תמונות ילדות, הרשת מלאה מכל מיני פעילויות, שבעצם אפשר לחשוף דברים שהם יותר נוגעים בתקשורת הבלתי רשמית. אז אם אני, יש עוד שאלה, יהודית? אוקיי, אז אם אני מדברת על כניסה למקום חדש ולעבודה, אז מנטור ותוכנית שהיא בין שבועיים לשלושה, שהיא ממש מייצרת פגישות שהן פגישות וירטואליות עם האנשים שאני עובד איתם ושאני לא עובד אותם, בשביל להכיר קצת על התרבות הארגונית, ולמה טוב בארגון שהגעתי אליו, מה טוב, מה אתה אוהב, ונחבר. וכמובן כל הכנסי עובדים חדשים וכולי, הווירטואליים, אפשר לעשות אותם גם בצורה הזו, זה מאוד חשוב. עוד שאלה? איך אני מזמנים? אוקיי. אז תודה רבה. אני מעבירה בכבוד את השרביט לשרית, שרית מנהלת את תחום אג'ייל שלנו במטריקס, והיא ככה תיקח, תנסה לקחת את הדברים שדיברתי עליהם, ולהכניס אותם לכלים ספציפיים שגם יכולים לעזור לכם. מעולה. יופי, תודה רילה. היה מרתק. כולנו לומדים מהדברים האלו. זה יופי, אז אנחנו נדבר קודם כל על כמה המתודולוגיית העבודה האג'ילית בעצם, מה אנחנו יכולים ללמוד ממנה ואיך היא תורמת לנו בעצם לגישור הבעיה של המרחק וזה הלא ביחד הזה שדיברנו עליו מקודם. אוקיי, אז עבודת האג'ל, מי שמכיר, מבוססת על עבודת צוות. אוקיי? הצוות בעצם משמרים אותו למעלה זה הצלחה, אנשים והצלחה שלהם האישית בעצם, האישית שלהם כצוות, בעצם זה מה שגורם לצוות להיות מוצלח בעצמו. יש ארבע דברים שאנחנו צריכים לשים לב אליהם. אחד זה הכוונה. הכוונה גם ליעדי ארגון, מה הכיוון שאנחנו הולכים אליו, מה בעצם, מה הציפיות שלנו מהם, מה אנחנו רוצים כחברה גם, מה שזה יוצר, יוצר בסופו של דבר עצמאות, כי ברגע שאני יודעת מה מצפים ממני, לאן מצפים ממני ללכת, באיזה כיוון, אז אני יכולה ללכת לשם לבד, לא צריכה שמישהו יכוון אותי באופן קבוע.
אוקיי? אחריות. ברגע שנתת לאנשים גם לחוש את אחריות או לקחת אחריות בעצם מהתוכנית שלהם, מהתכנון, ולא לא, אני לא מכתיבה להם מה לעשות, אלא הם לוקחים את הבעלות לעצמם, הם יוצרים את האחריות הזאת, הם גם יוצרים אכפתיות. אכפת לי כי אני התחייבתי לזה, זה המילה שלי, אני בעצם מקיים את המילה שלי. Okay? משהו בכל גם בלין, בניהול רזה וגם באג'ל, זה בעצם כל העצמה. Okay? כל התרבות הארגונית הזאת של בעצם אני רוצה להעלות את העובדים שלי למעלה, אני רוצה שהעובדים שלי יהיו כמה שיותר חזקים, אני רוצה כמה שפחות לנהל אותם באיזשהו מייקרו-מנג'מנט, בביץ והבייץ כל יום מה הם עושים. Okay? אני רוצה שהם ירגישו מחויבות לזה שבעצם הם עושים, יפכו להיות ראש גדול. Okay? וכמו שדיברנו מקודם, גם העצמאות שמגיעה מהכוונה, העצמאות הזו שאנחנו נותנים להם את הבמה, לקחת את המושכות לידיים ולהוביל, בעצם לקבל החלטות מקומיות, בעצם כי אנחנו נותנים את הכיוון, ואנחנו נותנים להם לקבל את החלטות, מה הכי טוב באותו רגע, החלטות הקטנות של היום יום, לניהול העצמי שלו, זה גורם בסופו של דבר ליעילות. אוקיי? דבר נוסף שהאג'ל מאוד תורם לנו פה, זה הדרך שאנחנו מודדים התקדמות. ההתקדמות האג'ילית היא בתוצרים. לא משנה לי כמה זמן השקעתם, אם עבדתם על זה 10 ימים או 5 ימים, או אם התחלתם והפסקתם, זה לא משנה. עשיתם, יש לי תוצר, תוכנה ביד, מה שאנחנו קוראים לזה במתודולוגיה, potential shippable item, מה שאני יכולה תיאורטית למכור את זה, למסור את זה בעצם ללקוח, זה המדידה הכי אובייקטיבית שיכולה להיות להתקדמות בעבודה. אוקיי? עכשיו, כשאנחנו מדברים באג'ייל, ספציפית על פיתוח תוכנה, אנחנו מדברים על תוצר שכולל הכל, כולל מאפיון בדרך הפיתוח, הבדיקות, ועד לפריסה בעצם ביצור. קחו בחשבון שמתודולוגיות אג'יליות הן בשימוש גם בכוח אדם, גם בשיווק, גם ברכש, אוקיי? דוגמה עכשיו, יש לנו פעילות, יש לנו תוכנית שיווקית כל שבוע. אז אנחנו גם, יש לנו צוות, ואנחנו מודדים את התקדמות בזה שמין שבוע לשבוע, אנחנו בעצם משיגים את אותם יעדים שיווקיים שרצינו להשיג, ולומדים מהם ומתקדמים. אז אותם דברים שאנחנו מדברים היום, עכשיו פה, אמנם מכוונים תוכנה, אבל הם לא רק, הם גם בשימוש בתחומים אחרים בחיים, אוקיי? אני יכולה להגיד לכם שאני משתמש במתודולוגיה הזאת, גם בשביל לנהל את הבן שלי בין ה-12, עבודת בית ספר עם הזום, זאת המתודולוגיה. אני מבחינתי לא אכפת לי מה עושה במשך היום, כל עוד התוצרים שלו זה שיעורי בית, מאוד פשוט, אוקיי? זה מדידה מאוד אובייקטיבית ומוחלטת, או עשיתי או לא עשיתי, אוקיי? מה שכן, מה שמאוד עוזר לנו בעצם למדידה הזאת, והיא מבטלת את הצורך בהתקדמות יחסית, אוקיי? בלדווח את 20% ל-50%, זה שזה בעצם כל המתודולוגיה מדברת על תוצרים קטנים, אוקיי? ואפילו מי שבא מתחום הניהול פרויקטים, או ניהול פרויקטים אפילו בבנייה, דיברו על זה לפני כבר, לפני 15 שנה, שגם משימות של תוכנית עבודה של בנייה, בעצם כדי שבאמת יהיו התקדמות אמיתית, ונוכל למדוד באמת התקדמות אמיתית, ולא נבטא את הסובייקטיבית הזאת, בעצם לא איזשהו משהו שהיא הערכה לא אמיתית, בעצם אנחנו אוהבים תוצרים קטנים. תוצרים קטנים, כן או לא, ספרתי 1, ספרתי 2, ספרתי 3, אני מתקדמת, אוקיי? דבר נוסף שיש במתודולוגיה, ובגלל שזה תוצר מוגמר, אני מונעת ממני את הצורך הזה, את התגובה הזאת של הכדור שלג. ברגע שיש לי בעיה, ואני אומרת, טוב, עשיתי, אבל לא סיימתי, עשיתי 80%, יש לי בעיה, את הבעיה הזאת אני אשים אותה בצד, נניח דיפקט בפרודקשן, לא בפרודקשן, דיפקט בפיתוח, אוקיי? אני שם אותה בצד, הדיפקט הזה, בעצם התקלה הזאת יכולה ללכת ולגרר, להפוך להיות הרבה יותר גדולה ולהשפיע על הרבה יותר מקומות, מרק החתיכת קוד הזאת הספציפית, אוקיי? כל השיטה הזאת, בעצם מה שהיא באה לעשות, זה היא באה להקטין משמעותית את הסיכונים, אני רוצה להיות הכי קיטבק שאני יכולה, אני רוצה את כל מקום שיש לי בעצם בעיות, להביא אותו לשלב הרבה יותר מוקדם בתהליך, ובעצם להעלות את הדברים, להעלות את הבעיות, לפתור אותם, וכן להתקדם ולקבל כל הזמן פידבק.
אוקיי? אז זה היה לגבי מה אנחנו לומדים מאג'ל, ומה אנחנו יכולים להשתמש מאג'ל לטובת הניהול בתקופה הזאת. דבר נוסף שהוא גם מגיע מאג'ל, אבל לא רק, זאת אומרת, זה גם מגיע בעיניי ניהול תקין, אבל גם מלין, מניהול רזה, זה נושא של שקיפות ונראות. אוקיי? שקיפות ונראות. אז מה זה שקיפות? שקיפות זה אומר, אני רואה את הנתונים. אוקיי? אני רואה מה קורה. אוקיי? אני רוצה לרכז את כל המשימות, כל העבודה של העובדים במקום אחד. אוקיי? עדיף כמובן, ואנחנו נראה עוד שנייה דוגמאות למערכות, דוגמאות תכלס של מערכות. מה שאני קוראת לזה, מערכות זמן אמת. אוקיי? התוכנית עבודה נמצאת שמה, הביצוע של עובד נמצא שמה, אז אני כל הזמן רואה מה הוא קיבל לעשות ומה הוא עושה, ומתי הוא עושה. אוקיי? אני רוצה שתו סטנדרטיות. זה משהו שאני מכוון את העובדים, לא רק את העובדים שלי, את הלקוחות שלי כל הזמן, שבעצם אני רוצה סטנדרטיזציה. הרבה יותר קל להבין. פשוט הרבה יותר קל להבין. אבל לא צריכה להחליט שעובד אחד או צוות אחד עובד בצורה מסוימת, וצוות אחד עובד בצורה אחרת. כל החברה בעצם עובדת בשיטה סטנדרטית. ברגע שיש לי גם שיטה סטנדרטית, יש גם שפה אחידה. ואז קל מאוד להבין שמדברים על מה כל אחד מדברים. ולא מה התכוון המשורר. קבלת החלטות זה זמן אמת. אני רואה את הנתונים, אני יכולה לקבל החלטות. היום בבוקר העובד שלי יש לו בעיה, נתקע, גם אם לא דיברתי איתו, אבל אני רואה שדברים לא מתקדמים, אז אני יכולה ליצור איתו קשר בצורה יזומה, כמו שאמרה מקודם אילה. Okay? ובאמת, הדיווח פה, בגלל שקיפות, הדיווח פה הוא דיווח מבוסס על המשימות עצמן, ולא כמו שפעם היינו עושים, שהיינו יוצרים דוחות סטטוס בוורד, בפאוורפוינט או במה שלא יהיה, ובעצם זה לא תמיד היה מחובר למשימות העבודה שהיה לנו. אז זה לגבי שקיפות. עכשיו, לגבי נראות, זאת אומרת, גם אם הנתונים, אני רואה אותם, אוקיי? אני צריכה לוודא שאני מבינה אותם. וזה נראות. מאוד חשוב ליצור מצב של עקיבות. איפה אני יוצר מצב של עקיבות? אני יוצר מצב של עקיבות בין התכנון שבא מלמעלה. מהאסטרטגיה הארגונית אפילו. קרי דרישות, אפיקים סטוריז, אם אתם עובדים אג'ל, למטה עד בעצם המשימה הפשוטה שעובד עושה, אוקיי? מבחינת התכנון, ומבחינת הביצוע אני באה מלמטה למעלה. Okay, הביצוע והדיווח ההתקדמות מגיע מזה שעובד סיים משימות, כמו שאמרנו מקודם, נניח אם אנחנו עובדים אג'ל, שפה מאוד מתאים לשיטה הזאת, כל משימה שהוא מסיים, זה בעצם באמת סימן מאוד ברור של התקדמות לקראת היעדים שלי. ברגע שיש לי מערכות כאלו שיוצרות גם שקיפות ונראות, אני יכולה ליצור דיווחים בזמן אמת לכל דרגות הארגון. אני יכולה להכין דשבורדים על אותם נתונים. בראש צוות מקבל רמה יותר מפורטת, מנהל מחלקה מקבל רמת פירוט יותר גבוהה, וכנ"ל VP R&D. אוקיי? עקיבות דיברנו עליה, הכוונה ליעדים, כמובן אנחנו כל הזמן רוצים להבין שמה שאנחנו עושים, אנחנו עושים אותם לכיוון הנכון, לכיוון של היעדים שלנו כארגון וכצוות. ברגע שיש לי את כל הדבר הזה, כמה היכולת שלי לנהל כמנהל, היא הרבה יותר נוחה, הנתונים הם צפים לי בזמן אמת מול העיניים, יש לי הבנה של מה מבקשים ממני מבחינת החברה, מה אני דורש מהעובדים שלי ובחזרה. אוקיי? עכשיו בואו נדבר על כלים. דוגמאות של כלים שנותנים לי את התחושה הזאת של, לא את התחושה, את האמת הזאת של שקיפות ונראות. דוגמה מאוד טובה זה ג'ירה. ג'ירה, הדוגמה שיש לכם פה זה ג'ירה בענן. אוקיי? יש לי פה גם כל עבודת הצוות במקום אחד, אנחנו עובדים, ג'ירה עובד בבורדים, אז יש לך בורד לעבודת הצוות, אנחנו רוצים כמה שפחות שבן אדם ילך לחפש את העבודה, שאנחנו רוצים הכל מרוכז במקום אחד, בן אדם אחד, איש צוות אחד או צוות אחד, בעצם במסך אחד. אנחנו יכולים, יש הרבה במערכות האלו, יש הרבה גרפיקה, על ידי כל מיני סימנים בצבעים, יש לנו הרבה יותר נתונים מרוכזים במסך אחד, ובעצם העין מתרגלת והעין ישר מבינה מה מצפים מעובד. אני יכולה להגיד לו, וואי, זה דחוף. הסימן הזה לדוגמה, שאתם רואים פה, ששני הצ'ופצ'קים האלו כלפי מעלה, זה בעצם, זה פריוריטי גבוה. אז זה נורא ברור לעובדים שזה הדבר הבא שצריך לעשות. Okay. ברגע שעובד מסיים משימה והוא מעביר אותה לדן,
אוקיי? אז אני רואה את התקדמות הזאת, לא רק אני בתור מנהל, גם אנשים אחרים בצוות. אז אנחנו רואים מה נעשה, אולי אני צריך לעשות משהו אחרי שיוסי סיים. יוסי סיים, וואי, אני קיבלתי התראה חכמה, בדיוק הדבר הבא. קיבלתי התראה חכמה, ואני יודעת שכבר ברגע שאני מתפנה ממשימה שאני עושה עכשיו, אני יכולה להתקדם הלאה. וכמובן, זה מערכות שיתוף, הכל מול העיניים, אני יכולה כל הזמן להסתכל על זה בזמן אמת. הבן דוד נקרא לזה של ג'ירה במשפחת אטלסיאן, זה קונפלואנס, זה איזושהי מערכת וויקי, שאנחנו יכולים לעשות שיתוף של כתיבת מסמכים, אנחנו יכולים פה לנהל סיכומי ישיבה, אוקיי? סיכומים של קבלת החלטות, אנחנו יכולים כמה אנשים בו זמנית, ריבוי משתתפים, כל המידע מקום אחד, כמובן זה זמן אמת, יש פה ניהול גרסאות, ויש קומנטים. מוצר חדש שאני מאוד, מאוד נדלקתי אליו, אני משתמשת בו לניהול הפעילות העסקית שלי, בעצם זה monday.com. Okay? אם ג'ירה לדוגמה מכוונת יותר לתוכנה, אם במאוד מכוונת תוכנה, monday.com יש לה את אותו עיקרון, זה מערכת שעובדת על טיקטים בעצם, בזרימת שאיזשהו workflow מסוים, Okay? עם נתונים, אבל היא לא בכך מכוונת רק תוכנה, והיא נתנת לשימוש בכל מיני דרכים. אני אומרת, אני מנהלת בה את הלקוחות שלי, את אנשים שנרשמים לוובינרים, כמה לקוחות, כמה זמנות יש לי, וכמה שעות עשיתי עבור לקוחות, בשביל המעקב של הפעילות שלי. מאוד גרפית, מאוד נחמדה, והיא גם אונליין כמובן בענן. יש מערכות נוספות של מפגשים וירטואליים, כל מה שאילה אמרה מקודם, שיש הרבה עבודה בזום, וצריך להפוך את זה גם ליותר אישי, ולדבר, ולהפוך את זה לפינת קפה, אז יש כל המפגשים הווירטואליים האלו, אוקיי? אנחנו רוצים לדמות מפגש אישי, כמו שאמרנו מקודם, ואנחנו רוצים לעודד השתתפות פעילה. אני לדוגמה מעבירה הרבה הדרכות בהם אני לפעמים עושה תרגילים, ואני מצפה מאנשים לעמוד בזה בצורה פעילה. יש לנו תרגיל שהיינו עושים את זה face to face, זה היה להעביר מטבעות סביב שולחן. Okay? איך אתה מדמה את זה? אתה מדמה את זה עם מערכות בעצם שמאפשרות לך לעשות מפגשים וירטואליים יותר מעניים. ויש מערכות, אני קוראת להם whiteboard. אני גם אראה לכם כמה דוגמאות עכשיו, אנחנו יכולים לעשות גם תרשימים בשיתוף, זאת אומרת כמה אנשים בו זמנים יכולים להשתתף, אנחנו יכולים לעשות הדבקת פתקים, זאת אומרת פוסטיץ כמו שנושאים בלוח, בקיר, אנחנו יכולים לעשות משחקי חברה, תתפלו כמה אפשר להשתמש במערכות האלו כדי ממש לשחק, ויש לנו כמובן זה בסופו של דבר לוח שיתופי, אוקיי? אז הדוגמה הראשונה, ופה שמתי לכם וידאו, כי קשה להביא את זה עם מילים, זו מערכת בשם מירו. היא תפסה המון תאוצה, רגע, בוא נשתיק אותו, אוקיי? אתם שומעים אותי? אני מקווה שכן. אוקיי, אז מירו היא מערכת whiteboard, שהיא בעצם מערכת שיתופית, אתם רואים, יש פה כמה אנשים בו זמנית, הם כל אחד נרשם, אתם רואים את הפתקים האלו הצבעונים, כל אחד כזה זה בן אדם, אתה רואה מה כל בן אדם עושה, כל אחד יכול תוך כדי זה שמדברים בעצם לכתוב ולהשתתף. יש פה לא מעט אפשרויות, אתה מתחיל בלוח לבן, אתה בונה לעצמך את התשתית, ואחר כך את התשתית הזאת בעצם אתה משתף עם כולם. מערכת אחרת דומה מאוד למירו, זה איובייה. מה שאני אוהבת מאוד באיובייה זה החיבור שלה לג'ירה. חברות שעובדות עם ג'ירה היום, שהן צריכות לעשות בעצם מאמצי תכנון או ישיבות סטטוס ורוצים לעשות את זה על ג'ירה, אבל רוצים את זה לעשות את זה בצורה גרפית יותר. אז איובייה זה גם, יש להם את היכולות גם של whiteboard, כמו שיש למירו, אבל יש להם ממשק מצוין לתוך ג'ירה. אני יכולה לקרוא נתונים מג'ירה ולהציג אותם בבורד, אוקיי, בווייטבורד, ואני יכולה גם ברגע שאני משנה נתונים, גם בעצם להעביר אותם חזרה לג'ירה, אוקיי? זהו, זה החלק שלי עד היום, תודה שהצטרפתם, אילה, יהודית? יהודית? אוקיי.
אז תודה לכולכם שהצטרפתם אלינו. במסגרת הקורונה אנחנו יושבות כאן עם מסכה אחת ליד השנייה. אני מקווה שנהנתם והשכלתם. אנחנו כמובן, לכל משתתף, אנחנו נשלח לכם באימייל את ההקלטה. כל שאלות שיש, אתם מוזמנים לפנות לכל אחד מאיתנו באימייל, וגם טלפונית במידה ואתם מעוניינים. בכל שאלה שהיא, ושוב, באמת תודה רבה, שיהיה שבוע טוב ורק בריאות. יהודית, שנייה, יש פה עוד כמה שאלות, יש שאלה עם אג'ור דאב-אופס, אם יש כלי תומך באג'ור דאב-אופס, לפי דעתי גם מירו מתחבר לאג'ור דאב-אופס, ולפי דעתי גם איובי המתחברים. יש פה, איך הם מייצרים קשר אישי כאשר מתחילים תפקיד בתקופה, זה כבר ענית, נכון? נכון. אילה, אוקיי. אז זהו, אז רק לגבי הכלי. מעולה. דמו לכלים, שמוליק, יש לך פה את האימייל שלי, אני אשמח לכוון אותך. כרגע פשוט אין לנו זמן ממש על דמו, באונליין, במפגש הזה. בסדר גמור. שוב, תודה רבה לכולכם. ביי, תודה רבה. ביי. Matrix Global. Respect your future.